דווקא בגיל ההתבגרות, הגיל בו אנו הכי רגישים למראה שלנו, עלולה לתקוף מחלת האקנה, שהינה הרבה יותר מסתם פצעי בגרות. אקנה היא מחלת העור הנפוצה ביותר בקרב בני נוער מתבגרים, אולם יכולה להופיע כמעט בכל גיל. זוהי למעשה מחלה דלקתית, המתבטאת בהופעת פצעונים בצורות שונות על אזורים ספציפיים בגוף. על המחלה, תפוצתה והגורמים להופעתה בסרטון הבא. אקנה, או למעשה פצעי בגרות, זו מחלה מאוד שכיחה. זו מחלה שלמעשה אנחנו מכירים אותה בעיקר מגיל ההתבגרות, אבל חשוב לדעת שיכולה להופיע בהרבה מאוד גילאים. אנחנו יודעים שמגיל 12, 11 מתחילים לראות אקנה, אבל אנחנו כרופא מכירים את זה, שאנחנו רואים גם נשים בגיל 40-50, שאנחנו הסברים שלנו, אנחנו פשוט אומרים, אקנה יכול להופיע למעשה בכל גיל. והסיבה שזה יכול להופיע בכל גיל, משום שיש כל מיני מצבים שיכולים להחמיר. אז אם אנחנו מדברים על גיל ההתבגרות, אנחנו מדברים על שינויים הורמונליים, אבל אנחנו יודעים שלפעמים נטילה של תרופות הורמונליות יכול לגרום להתפרצות של אקנה. אנחנו יודעים שמתח או סטרס נפשי יכולים לגרום להתפרצות של אקנה. כמובן באותם אנשים שהם גם מועדים לזה. איפור, מגע עם חומרים שונים יכול לגרום לאקנה. שינויים הורמונליים כחלק ממחלות. זאת אומרת, אנחנו יודעים שמגוון המחלות הוא מאוד, או מגוון הבעיות הוא מאוד גדול, ולכן אנחנו רואים אקנה יחסית בצורה מאוד שכיחה. אם אני אנקוב במספר, למעשה אפשר לדבר עם משהו כמו 60% מהאוכלוסייה שחוו באיזשהו שלב בחייהם הופעה של אקנה. אז מה זה בעצם אקנה ומאיפה זה מתפתח? אז השחקנים העיקריים של האקנה הם למעשה בלוטות החלב וזקיקי השיער, ואם אני אמקם את זה בעור, אז אנחנו יודעים שהעור מתחלק לשלוש שכבות, אז בשכבה האמצעית, משם המקור של זקיק השערה ובלוטות החלב, בלוטת החלב שמתחברת לזקיק השערה, ולמעשה בלוטת החלב שמייצרת את החלב בתגובה לשינויים הורמונליים, או בכלל כחלק ממאגר רגיל של החיים, למעשה משם החלב אמור לצאת דרך זקיק השערה לפני העור. מה קורה באקנה? אז כתוצאה או מייצור מוגבר, או לפעמים רגישות של הבלוטה עצמה לשינויים הורמונליים, שרגישות יותר מוגברת בזמנים שונים לאורך החיים, אנחנו רואים ייצור יתר. חלב למעשה אמור לצאת דרך זקיק השערה, ולפעמים הוא נתקע שם. כתוצאה מזה שהוא נתקע, בנוסף לתאי העור שנמצאים שם, נוצר מין פקק. הפקק הזה הוא בעצם, אם אנחנו נעביר את היד, אז אנחנו יכולים להרגיש שיש איזשהו חספוס, או העור בעצם הופך להיות לא חלק. והבלוטות חלב, או למעשה מה שנוצר שם, הוא בעצם מזון מצוין לאותם חיידקים, פרופיונס בקטריום אקנה, שהם יושבים שם, מפרקים את החלב הזה. העור מזהה את זה, או למעשה הגוף מזהה, ונוצרת שם דלקת שמתחילים להגיע תאים שונים, ואנחנו מתחילים לראות את הגוון האדמדם הזה. זאת אומרת, אנחנו מדברים גם על איזשהו עור לא חלק, אנחנו מדברים על אודם, על דלקת שיש במקום הזה, ואז אנחנו יכולים לראות את הביטויים השונים, אנחנו יכולים לראות את מה שאנחנו קוראים לו קומדונים או השחורים, אנחנו יכולים לראות נקודות לבנות, אנחנו יכולים להרגיש לפעמים שיש פצעים עמוקים יותר, אז כך שאנחנו יכולים בעצם לראות הרבה מאוד שינויים. מה שחשוב לדעת, אחד שאפשר לטפל בזה, והדבר השני שחשוב לזכור, שזה בעיקר הבעיה, הנושא של הלחץ או המתח הנפשי, שבעצם יש להם אלמנט מאוד חשוב בכך שפונים לעזרה, ובעצם אפשר להציע היום הרבה מאוד טיפולים שיכולים לעזור להתמודד עם המחלה, ובטח לגרום לזה שלא יהיו צלקות באותם אנשים שעלולה להתפתח שם צלקת.